פרסומות ומיד נתחיל. שלט ב3,000 שקל. יאללה, בוא נעבור לדבר הבא. כפפה ממש לא משומשת. 8,000 שקל לכפפה אחת, לא לזוג, מציע אחר המקרים, אבל שני הכפפות ב16 פאקינג 1,000 שקל. הדבר הבא והכי טוב, פאקינג טלוויזיה, אחי. טלוויזיה מטורפת, שווי 20 מיליארד שקלים במזומן. מתחילים בסרט עכשיו. סינמה סיטי, אתר הסרטים של ישראל. דו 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 דו. שיט, זה הפתיחה של החדשות, לא משנה. לא משנה. אני כפפה יתומה, מישהו יכול לעזור לי? בבקשה, אני מתחננת. היתום האחר, אני לא רוצה לעזור לך, את מכוערת. בבקשה תעזרו לי, אני יתומה, תקנו אותי. מי יקנה אותך, יא מכוערת? אני הבריון בסיפור. אני ירוג אותה בעוד 3, 2, 1, לא. לא, הוא רוצה להרוג אותי. מכת קרפו. הטובים ניצחו. הטובים ניצחו. נגמר, כפיים. סינמה סיטי, אתר הסרטים של ישראל.